בכאן 11 ובכאן בוקס. Ladies and gentlemen, this is Babu G and you are listening to 106 FM, Kol HaKineret Radio, 106 Stereo on Kol HaKineret Radio. Thank you very much. Namaste and good night. חורף. בחוץ יורדות טיפות קטנות של גשם. רוח מנשבת בו. עלים נפנפים ברחובות. כל מה שעושה לי טוב בחורף הזה זה חורף חם ב-106 FM, רדיו כל הכנרת. שידורי החורף של 106 FM, כל הכנרת, יעשו גם לכם חורף חם. שלום שלום, בוקר טוב, רדיו כל הכנרת, כל ישראל בצפון בתדר 106 FM סטריאו, ואתם על התדר הנכון. רגוע לסוף שבוע, כמדי שבוע בין 10 ל-11 עם אורחים באולפן, והבוקר אני מארח את דוקטור רבקה נרדי, מלווה אותה האיש שלה חן, אבל אנחנו עם דוקטור רבקה, ואנחנו נתוודע אל הספר שהיא כתבה, נתוודע אל רבקה עצמה, מי יודע, אולי בקרוב הם גם יתחילו לשדר כאן, אז בכלל יהיה לנו מעניין, כי תוך כדי שיחה, אתם יודעים, קוראים המון דברים. אז רבקה נרדי היא פסיכולוגית. אתם שרוצים לשאול, להתעניין, לדבר. 04-670-9004 או 04-670-9005. אני עוד רגע פותח את הקווים ואז תוכלו להתקשר. אממה, תתקשרו רק כשאתם שומעים מוזיקה. תוך כדי שיחה לא נעצור את השיחה, למרות שאני אראה את הנורית המהבהבת, נורית התקשורת. אני מזכיר עוד פעם, תוך כדי מוזיקה, 04-670-9004 או 04-670-9005, כמובן בנושאים שדוקטור רבקה נרדי תדבר בהם ויעניינו אתכם. עד כאן הצגתי את האורחת שלי, היא אחר כך תציג את עצמה. אתם על הכבישים, סעו בזהירות, אתם על שפת המים, סחו בזהירות. ואתם שמאזינים בבית, תוך כדי ניקיונות ובישולים, תגבירו את הרמקולים, כי יש המון מה לשמוע. וכל מה שנותר לי זה לאחל לכם האזנה ערבה. הביתה
אז ככה, הספר של דוקטור רבקה נרדי, ואני אקרא לך רבקה, בסדר? לא כל פעם דוקטור ודוקטור ודוקטור. בטח. אז הספר מתחיל ככה, בשיר של המשוררת זלדה, רק לב נשבר. רק לב נשבר יודע לבקוע אליך דרך מבעד למיליוני כוכבים, רק לב נשבר יודע לבקוע אליך דרך מבעד לג'ונגל הפחדים. פה אני עוצר. כן. כי זה לא תוכנית שירה. אבל פתחת את הספר שלך בשיר של לבקוע את הלב. נכון. אז בואי תציגי את עצמך, מי את ולמה צריך לבקוע את הלב? כן, אז ככה, סליחה. אז טוב, את שמי אתם יודעים כבר, רבקה, דוקטור רבקה נרדי. אני מטפלת אישית וזוגית, פסיכותרפיסטית. אני סופרת. הספר הזה, ריפוי הנפש, זה ספרי ה-21. אני כותבת עיון ופרוזה. ואכן, באומנות הטיפול, אני קוראת לזה אומנות, אנחנו חייבים לפתוח את הלב. גם שלנו המטפלים וגם של המטופלים שלנו. כי אם לא נפתח את הלב, לא יהיה טיפול. כי מה שמחבר בינינו זה הכאב, מה שמחבר בינינו זה התקווה, זה המשמעות, זה ההבנה מי אנחנו כבני אדם, שזמננו קצוב, והגורל האנושי הוא מאוד משותף לנו. ובלי להבין את זה מהלב, לא נוכל בעצם להתקדם לשום מקום, וגם לא לחיות את חיינו עם תחושת סיפוק ובריאות נפש. אז לכן השיר של זלדה מאוד קלה לתחושות האלה שלי, וחשבתי שזה מתאים לשים אותו בראש הספר. זאת אומרת שהמשפט, אחד בפה, אחד בלב, לא מתאים כאן. אנחנו צריכים לב פתוח שיוצא דרך הפה. נכון. אוקיי, עכשיו, למה? תראה, האדם הוא בנוי גם תבונה. יש לנו את הגוף, את הנפש ואת הרוח. אז הגוף, אני לוקחת כאן את המשולש הידוע שטבע את המושג הזה, ויקטור פרנקל, הידוע, הפסיכיאטר, ההוגה דעות, שיצר תורה שלמה שנקראת לוגותרפיה. שלוגוס זה משמעות ותרפיה זה ריפוי. אבל הוא דיבר עלינו, על המהות האנושית שלנו, כבנויה משלוש קומות. הגוף שהוא זמני, מתקלה, אין לנו כל כך שליטה עליו. אדם נולד, אדם מת. הנפש, שאני קוראת לזה הקופסה השחורה, שהיא מחזיקה בתוכה את הזיכרונות, את הסריטות, שם הכל רשום. כן, נכון. והיא יוצרת תגובות אוטומטיות שהן לא תמיד אינטליגנטיות. והרוח, היכולת שלנו לראות את עצמנו מהצד, זה התודעה הגבוהה שהיא מאפשרת לנו באמת להבין גם את עצמנו, לשוחח עם עצמנו ולהתגבר על המון דברים קשים, כולל הפחדים שלנו. עכשיו, זה דורש גם תבונה, זה דורש גם ראייה רציונלית, אבל יחד עם הלב, זה יוצר את תבונת הלב. ותבונת הלב נחוצה לנו בשביל החיים, בשביל להיות בקשר, בשביל להתמודד עם עצמנו, עם הקשיים שלנו. החיים הם מלאי אתגרים, והם מלאי גם סבל. כל מיני דברים קורים לנו, וגם תחושות שאנחנו מחמיצים, וכו' וכו'. אז תבונת הלב היא כלי העבודה המרכזי שלנו לריפוי הנפש. ואת בדרך כלל מנסה לחדור לקופסה השחורה. כן. להוציא משם את המידע. הקופסה השחורה הזאת, מה שמוטבע בנו, בזיכרונות שלנו, יש לי הרבה כבוד לדבר הזה, כי זה חלק מהיותנו מי שאנחנו. אני לא רוצה להתעלם מזה, ואני לא מזלזלת בזה, ואני לא עושה הלקאה על מה שהיה, ולא חרטה. כל מה שקרה לנו בחיים זה אנחנו, וניתן כבוד לדבר הזה. ואני חושבת שהיכולת שלנו לראות את השלמות שבתוך כל הכאוס הזה, ויחד עם זה להתקדם עם זה ולהגיד, גם זה הייתי אני, אבל עכשיו אני כבר הלאה, כבר הלכתי הלאה.
זה הדבר שיוצר את האופטימיות ואת התנועה המתמדת, ולא להיתקע בלמה היה ככה או למה היה אחרת, אלא לראות כל הזמן את ההתקדמות שלנו, את התנועה במעלה ההר. ההר לא צריך להיות מאוד גבוה, הוא יכול להיות גם גבעה, אבל ההתקדמות היא התקווה, היא ההמשכיות, ולא משנה בני כמה אנחנו. רבקה, אני רוצה לקחת אותה בכלל למקום אחר, בסדר? כן. כלומר, הספר הוא מאוד מסודר, יש פה פרקים, אפשר ללכת כל פרק, ואנחנו תכף ניגע בחלק מהפרקים. מגיע אלייך בן אדם, X, לטיפול. איך מתחיל טיפול? איך פסיכולוג מסתכל על בן אדם? מה המשפט הראשון שאת אומרת לבן אדם שאומר, דוקטור נרדי, הגעתי אלייך לטיפול, בבקשה תפלי בי. אדם נכנס לחדר העבודה שלי, לחדר הטיפול, כן. ואנחנו יושבים, אני מחייכת, ואני בדרך כלל אומרת בחצי הומור, במה זכיתי לכבוד, שאתה באת לבקר אותי. וזה בדרך כלל בסגנון הזה. ואז אני אומרת לו, זה לא משנה מאיפה תתחיל מהנקודה שגרמה לך להרים לי טלפון, וזה זורם. כי אז הוא יכול להגיד משהו שקרה אתמול בערב, או משהו שיושב עליו כבר הרבה זמן, זה לא משנה. הוא מתחיל לדבר, אני רק מקשיבה. אני מקשיבה, והבן אדם מרגיש את הקשב, וזה עושה לו חשק להגיד. ואז ברגע מסוים אני אומרת לו, אתה רוצה שאני גם אגיד לך משהו עכשיו? או אתה רוצה להמשיך לדבר? אני מדברת על הפגישה הראשונה. וכבר בהתחלה, אחרי כמה דקות, אני מתחילה לשאול, ולפעמים לומר משהו, ובלי הרבה מניפולציות, כן? אין צורך. השיחה ממשיכה, ואני לוקחת את זה לכיוון תמיד של, אוקיי, אז מה כואב? מה היית רוצה? מה חשוב? איפה התיקון? מה התקלקל? למה באת? זה כבר שאלתי, הוא כבר ענה על זה. אוקיי. עכשיו, מה התקלקל? איך זה קרה? איך זה היה פעם? כשהיה טוב, מה היה טוב? אם זה קשור לזוגיות. והשאלות הן זורמות מעצמן, כיוון שכבר יש שיח. זה שיח, אני קוראת לטיפול שיח על החיים. והבן אדם מביא את הדבר שבגללו הוא בא. אני מדברת איתו על הדבר שבגללו הוא בא. וזה בדרך כלל זורם יוצא מן הכלל, זה אין בעיה בכלל. זוגיות אפשר לתקן? סליחה? זוגיות אפשר לתקן? אם אפשר לתקן? תקשיב, אם לא הייתי מאמינה שאפשר לתקן, אני כנראה הייתי במקצוע אחר. אתה יודע, תיקון זה דבר מאוד רוחני, זה קיים בכל הדתות. אני אתאיסטית, אפשר להגיד, אני לא, אבל אני מאמינה בתיקון. ותיקון, אני רוצה להראות לך את המשגה של הנושא הזה, שנמצא ביהדות ונמצא בתרבות היפנית. ביהדות אומרים שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. זאת אומרת שבעלי תשובה הם אנשים שמתקנים, הם תקנו משהו. זה במושג של הדת, אבל אני לוקחת את זה במושג החילוני, שאנחנו בעלי תשובה כל החיים שלנו, כי אנחנו מקלקלים. ואם אנחנו מתקנים, לוקחים אחריות, גם יודעים לבקש סליחה, אז אנחנו עושים משהו מאוד משמעותי לעתיד. עכשיו, בתרבות היפנית, המושג נקרא קינסוגי. זאת אומרת, כשכד נשבר, היו אומנים שהיו אמונים לתיקון קדים, ועל השבר היו מפזרים אבקת זהב. זה המושג קינסוגי. זאת אומרת, כד שנשבר, לא רק שלא מסתירים את השבר, אלא מפזרים עליו אבקת זהב, והוא נחשב לכד יותר יקר מהכד שלא נשבר. עד כדי כך, מושג התיקון הוא נחשב למאוד מאוד גבוה. עכשיו, בלי תיקון אין חיים. גם מדינה שהיא משקמת את עצמה אחרי מלחמה, היא עושה תיקון.
גם בכל, איך שאתה לא מסתכל על זה, אנחנו מקלקלים כי אנחנו אנושיים. האנושיות היא פגומה, בגלל שיש לנו אגו, יש יצרים, יש פחדים, יש גם את הפחד מוות, את הזמניות שלנו, יש את הסבל, את ההחמצות. היא פגומה, וכיוון שהיא פגומה, גם הזוגיות שלנו מלאת פגמים. כל קשר, כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו מפחדים, אבל אנחנו מתקדמים, מתקנים. האופטימיות היא חלק מהחיים שמאפשרים לנו אנרגיה של התקדמות, של תנועה, של תיקון. אחרת. אנשים בדיכאון. ויש לא מעט אנשים שהם ויתרו, הם מדוכדכים, זו מילה יותר עדינה לדיכאון קליני, והם פשוט חיים מפה ומשם, ואולי לכן גם יש הרבה מאוד התמכרויות, והרבה מאוד תחושת ריקנות ושעמום, וכל מיני דברים איומים ונוראים, שהופכים את החיים לדבר מאוד קשה. קשה עד בלתי נסבל. נכון. מה זה נקרא טיפול בגובה העיניים? מה זה נקרא? טיפול בגובה העיניים. טיפול בגובה העיניים. תראה, את הגובה העיניים, אני מממשת בטיפול בגובה העיניים את תפיסת העולם הפמיניסטית, הומניסטית, שאומרת שכולנו שווים. כי גורלנו דומה. נולדים, מתים, ובדרך אנחנו צריכים להתגבר. אז אם אני מטפלת, אני רוצה להיות בגובה העיניים עם המטופל שלי, כי אני בן אדם והוא בן אדם. אני עוצרת את המרחב שבו אתה ואני יכולים להיפגש באותו לבל. כי אני ואתה עוברים את החיים, כל אחד בדרכו עם הקשיים ועם ההתגברויות שלו. ובפמיניזם, הגישה הפמיניסטית היא מאוד מקפידה, כי נשים דוכאו הרבה מאוד שנים על ידי הפטריארכיה, על ידי התרבות הגברית, והעניין של טיפול בגובה העיניים הוא מימוש רעיון השוויון, שהוא כל כך משמעותי בתרבות הנשית החדשה, אפשר לומר. ואני מודה ומתוודה, עם הפמיניזם או בלי הפמיניזם, אני לא יכולה לטפל אחרת. אני לא יכולה לראות את עצמי מדברת עם אנשים, לא רק בחדר הטיפול, אלא רק בגובה העיניים. אני לא מבינה דבר אחר. זה באופן אישי, אני אומרת לך. וזה עובד? אנשים מבינים מיד שמי שמדבר איתם, מדבר איתם בגובה העיניים, וזה גורם להם להיפתח מהר יותר? נכון. אני חוזר רגע לזוגיות. לי, ברוך השם, יש זוגיות נפלאה. חגגתי 50 שנות נישואים, לא מזמן. אני מכיר אבל זוגות אחרים, ודווקא לא מזמן הכרתי איזה זוג שנפרד, ואני שואל את עצמי, האם אפשר לתקן את מה שנשבר שם? כי משהו נחרד באותה קופסה שחורה. האם אפשר למחוק את זה ולהגיד, חבר'ה, בואו תצעדו קדימה, תשכחו, תסלחו. הרי משהו במשקעים האלה יכול להישאר ויכול להעיב על אותה שמחה של המשכיות. נכון. אז אני אומר ככה, אני חושבת הדבר שהוא עומד בלב השבר הזוגי, זה שהזוגיות המודרנית בנויה על חלומות, על אידיאליזציה של מה זה גבר, מה זה אישה, מה זה זוגיות. והחלומות האלה הם כל כך בתוכנו שאנחנו מתפלצים, מופתעים, לא יכולים לקבל את העובדה שבן הזוג שלנו הוא בשר ודם, וגם אני. כן. ואז מתחילות ההתנגשויות האלה, מאבקי הכוח, שהם חושפים את החולשה שלו ושלה. ואנשים נורא נבלים. הם נבלים כי הם לא מבינים איך זה יכול להיות, כשזה אמור להיות ככה, כלומר, כל כך יפה, אהבה, רומנטיקה, והנה זה ככה, כלומר מלא מריבות וכו'. עכשיו, אני אקצר ואספר לך סיפור. יום אחד טיילתי בנחלת בנימין. אני מאוד אוהבת לשוטט שם בימי שלישי ושישי, מוכרים שם כל מיני חפצי אומנות,
וכל מיני קשקושים. בקיצור, אני רואה תמונה, ועל התמונה כתוב ככה, בחר את אהבתך, ואהוב את בחירתך. מיד קניתי את זה, תליתי את זה בחדר העבודה שלי, וזה הפך להיות אחד מסמלי הטיפול. אני אומרת לחבר'ה שבאים אליי וצועקים ורבים וזה, ברגע מסוים, אחרי ששאלתי את כל השאלות והבנו, אני אומרת להם, בואו תקראו מה כתוב פה. בחר את אהבתך, נכון שזה קל? גם לכם, כולנו התאהבנו, איזה יופי, בלה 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 וזה. אחר כך אנחנו מתחתנים, ואנחנו מגלים שהבן אדם הוא ככה וככה ולא ככה. זה לא כמו שחשבנו. ואז האתגר זה אהוב את בחירתך. אהוב את בחירתך. האם אתה יכול לאהוב את האדם על פגמיו? ואז הם מסתכלים עליה, ואני אומרת, ואני אחבר את זה לעוד אגדה. אגדה על הנסיכה והצפרדע. אמרתי, בואו נכיר את האגדה הזאת מקרוב קצת, של האחים גרים. הנסיכה ראתה צפרדע די מכוערת, והיא הסתכלה עליה בחיבה. והיא לא ראתה את הכיעור, היא אפילו ליטפה אותה, ובסוף היא אפילו נתנה לה נשיקה. ומה קרה לצפרדע? היא הפכה לנסיך. עכשיו, מה אנחנו לומדים? שהמבט שלנו, על בן הזוג שלנו, על זולתנו בכלל, זה גם על הילדים שלנו, יכול להפוך כל צפרדע לנסיך, או כל צפרדעה לנסיכה. המבט החומל, המבט שיש בו אהבה, המבט שיש בו הכלה של הפגמים, המבט שלא רוצה לנקום, המבט שרוצה לתת. עכשיו, אנחנו לא מלאכים, אז אנחנו לא יכולים כל היום לתת את המבט הזה. אבל אני חושבת שהאתגר הזה, הידיעה הזאת, שיש לי כוח, יש לי כוח ביד, לשנות את הצפרדע לנסיך. אני אומרת את זה גם מניסיון אישי. ויש לו את הכוח לשנות אותי מצפרדעה זועמת לנסיכה מתוקה. כי המבט החומל זה המבט שהתינוק קיבל כשהוא עדיין בראשית חייו, וכשהוא בוכה וצועק כי הוא רעב, כי הוא מפחד, ואמא ניגשת אליו, והיא רואה אותו ולוקחת אותו. זה אותו מבט. וזה נשאר בתוכנו. אנחנו כמהים למבט הזה, ואנחנו משתנים עם המבט הזה. נסיכות העמק, חפשו את הצפרדעים פה בעמק, אולי יצוצו לכם פה המון נסיכים. אנחנו נעשה את נחתה מוזיקלית, נעשה את הפינה שלנו מה חדש בבית, ואני הולך להשמיע לך שיר מאוד מאוד מיוחד של אלתרמן, הוא נקרא ירח על כידון הברוש, רק על זה אפשר לעשות תוכנית בפסיכולוגיה מפה ועד להודעה חדשה. כן, זה השיר, הנה זה בא. גם למראינו שם יש רגע של הולדת, שמיים בלי ציפור, זרים ומבוצרים, בלילה הסהור מול חלונך ניצבת עיר תבולה בבכי הציצרים, ובירותך כדרך עוד סופה אל הלך, והירח על כידון הברוש. אתה אומר אלי, העוד ישנם כל אלה, העוד מותר בלחש בשלומם לדרוש.
אתה אומר אלי, אלי, העוד ישנם כל אלה, העוד מותר בלחש בשלומם לדרור. מאגמיהם המים ניבטים אלינו, שוקט העץ בעודם עגילים. לעד לא יעקר ממני אלוהינו, תוגת צעצועיך הגדולים. גם למראינו שם יש רגע של הולדת, שמיים בלי ציפור, זרים ומבוצרים, בלילה הסהור מול חלונך ניצבת עיר תהולה בבכי יציר צרים, ובירותך כי דרך עוד סופה אל הלך, והירח על כידון הברוש. אתה אומר אלי, אלי, העוד ישנם כל אלה, העוד מותר בלחש בשלומם לדרור. אתה אומר אלי, אלי, העוד ישנם כל אלה, העוד מותר בלחש בשלומם לדרור. מאגמיהם המים ניבטים אלינו, שוקט העץ בעודם עגילים. לעד לא תעקר ממני אלוהינו, תוגת צעצועיך הגדולים. ירח על כידון הברוש, ואני אומר בוקר טוב לאיה רוזן, מנכ"לית בית גבריאל. בוקר טוב בני, בוקר טוב לכל המאזינים, מה שלומך? אני תמיד טוב, את יודעת, פה בכיסא של הרדיו לא משנה באיזה מצב גופני, נפשי, מנטלי אתה נמצא, אתה מול המיקרופון, הכל פיקס. נהדר, ועכשיו אולי גם יש לנו לכולנו קצת יותר אוויר לנשימה. יש, אין ספק שיש. ספרי לי, מה הולך להיות בבית גבריאל? אז קודם כל הערב אנחנו מתארחים בקיבוץ בית זרע, המוכר לך. קיבוץ שלי. עם מועדון הזמר, בהובלתה של שרה לשרון. הייחודית והנהדרת שלנו. את יודעת שגם הבן שלי ישיר? אני אשמח לשמוע. יאללה. אני אפגש שם ואני אשמע, לא ידעתי. גם אני אשיר וגם שיר שלי ישיר. נהדר, זה שם יפה שיר. אז באמת המועדון מתארח בבית זרע,
כן. וכולם מוזמנים להגיע, זה גם מועדון שהוא בחדר האוכל, והוא ללא תשלום. הכניסה חופשית. בדיוק, זו סיבה ממש טובה ככה לבוא ואחרי ארוחת ערב להעביר בנעימים ממוזיקה עברית יפה. חוץ מזה, יש לנו השבוע ביום שני, תהיה לנו הצגת ילדים מקסימה של תיאטרון השעה, שנקראת מעשה בשלושה אגוזים. בעצם ההצגה הזאת היא סיפור על חברות ועל הנאה מהדברים הפשוטים והקטנים שבין נראה לי כולנו רוצים וזקוקים. אז היא הצגה שמתאימה לילדים בגילי 4-8, הצעירים שבמאזיננו. חוץ מזה יש בבית גבריאל עד סוף החודש תערוכה, שאם לא הזדמן עוד לראות, אז אני ממש ממליצה. זה תערוכת פסיפס של יוצרי סטודיו החשמליה, שהוא סטודיו לאומנות מקסים בהובלתה של טל שנמצא בקיבוץ מעגן. וזה עבודות פסיפס פשוט משגעות ומדהימות וצבעוניות ומשמחות, וגם שילוב של קצת עבודות בעט. וכמו תמיד, גם הספרייה שלנו פתוחה ומזמינה, והמרפסת היפה, חורף שמצטרף לבוא, אז אפשר לראות את הכנרת הנעלמת לצערנו. הרבה סרטים לילדים, לנוער, למבוגרים. זמן של שפיות. אני תמיד אומר, מי שרוצה רגע של התרגעות, להיכנס לבית גבריאל, לשתות כוס קפה טוב, לצאת למרפסת, לראות את הכנרת מקדימה, הגולן מימין וטבריה ושות משמאל, זה עושה את היום, זה עושה את הרגע, ובאמת, לקחת אוויר. כן, יותר מזה אנחנו לא צריכים. ככה גם אומר שלמה ארצי. אז אנחנו נפגשים הערב במועדון הזמר, ונתראה ותודה על אותו מידע שאנחנו מקבלים אחת לשבוע, מה חדש בבית, בית גבריאל. תודה רבה, בני. להתראות יקירה. ביי ביי. ביי ביי. זהו, אנחנו חזרה עם דוקטור רבקה נרדי, זה היה הקטע של מה חדש בבית. ואם הייתם נשארים בעמק, הייתי מזמין אתכם למועדון הזמר. מועדון הזמר עם שרה לשרון, זה חדר אוכל, לפעמים לאנשים זה לא מסתדר, פתאום זה מתמלא, וזה מקבל 100, 200, 300, 400, 500, 600 איש, אף אחד לא מבין מאיפה זה בא. אבל זה עם הרכב מוזיקלי, ואני שר שם, והבן שלי שהוא פרופרמר שר שם, וזה נהדר. בואי נחזור לנושאים שלנו. יש משהו שמעסיק אותי, יש משהו שמעסיק אותי בשנתיים האחרונות, וזה נושא של אובדנות. אנשים שולחים יד בנפשם. אנשים לא מסוגלים, אנשים שמים קץ. ויש לך פרק שלם שמדבר על אובדנות. בואי נדבר על זה. זה נורא מעסיק אותי, כי אני כל פעם קורא וחוטף את המכה מחדש. האם אנחנו עושים מספיק למען? האם מי שצריך לעשות עושה מספיק? אני לא יודע אם אפשר למנוע אובדנות. אבל בואי נדבר על זה. כן. הפרק שלי עוסק באובדנים. אוקיי. לא באובדנות. אובדנים. אלא באובדנים. לא, יש הבדל. כי אובדנים הם חלק מהחיים. אנחנו מאבדים כבר בראשית החיים את התום הראשוני של הילדות, כשאנחנו מגלים שהעולם הוא לא בדיוק תמים כל כך. אנחנו מאבדים כל הזמן, גם כשאנחנו מתבגרים. אנחנו מאבדים חברים בקשרים שלנו. יש, ככל שאנחנו יותר מבוגרים, אנחנו מאבדים גם בריאות, מאבדים לפעמים קריירה, חלומות, וכשאנחנו מזדקנים, אנחנו מאבדים גם את הכוח, וכו' וכו'. אני בעצם חושבת ומנסה להבין איך אנחנו בחיים הקצרים שהוקצבו לנו, אנחנו מתמודדים עם האובדנים הבלתי נמנעים בחיים, ושומרים על שמחת חיים. זה בעצם האתגר של הפרק שלי. ולכן שם אני מביאה את הרעיון
הנפלא של ויקטור פרנקל, שהוא גילה אותו כשהוא היה פסיכיאטר מאוד ידוע בווינה, בשנות ה-30 של המאה ה-20, עוד לפני מלחמת העולם השנייה. והיו באים אליו אנשים מאוד עמידים, בעלי משפחות, שהיה להם הכל, והם היו בדיכאון. ותוך כדי טיפול הוא גילה וטבע את המושג הריק הקיומי, שאנשים בעצם מאבדים את שמחת החיים, כי הם מרגישים ריקנות, חוסר תכלית, בשביל מה ואני חי בכלל. וככה הוא יצר את התורה שקודם הזכרתי, לוגותרפיה, לוגוס משמעות, תרפיה ריפוי, שאדם זקוק למשמעות. הוא צריך לדעת בשביל מה הוא חי. במשמעות אדם אחראי למצוא בעשיית טוב, בטבע, ביצירה, באיזושהי פעילות, זה תמיד משהו מחוץ לו. כי דווקא כשאדם מתעסק המון עם עצמו, הוא נהיה אומלל יותר. האושר נמצא דווקא כשאתה לא מתעסק עם עצמך, ואתה מוצא טעם במשהו טוב שאתה עושה למען העולם, או למען בני אדם. ובכלל, עשיית טוב זה דבר שהוא נורא מרומם את הנפש. ואני חשבתי על זה המון, בעיקר בתקופת אחרי הטבח, ב7 באוקטובר, כשראיתי את המונים, מאות אלפים של ישראלים שמתנדבים לעשות ולעשות ולתרום, כאילו דרך התרומה אנחנו מתקנים משהו רע שקרה כאן. זאת אומרת, עשיית טוב זה דבר שהוא מרומם את הנפש, וכשאתה עושה רע ואתה מקשיב להתמכרויות שלך ולאגו שלך ולמאבקי הכוח, אתה לא מאושר. אז הנה, המשמעות זה אחד הדברים שהם יכולים לתת תשובה לתחושת אובדנות, וזה, אני מדברת גם על הורים שכולים. אני מדברת על אנשים שאיבדו הרבה בחיים, והם כן מוצאים טעם מחודש בזה שהם הופכים את האסון שלהם, הם מתמירים אותו למשהו טוב שהם עושים למען החברה. אז זה ויקטור פרנקל. ואני חושבת שזה ייעוד בחיים. אתה צריך למצוא את הייעוד שלך, איך לתרום לעולם. כמו שאתה מצאת, אני מניחה, בעשייה החינוכית, ברדיו, שאתה כל כך אוהב לעשות את זה, ואני נורא מבינה אותך. אני מוצאת את זה המון בעשייה שלי, למען המשפחה שלי, אבל לא רק, גם בכתיבה ובטיפול, בכתיבת ספרים גם, ששם אני אומרת את מה שיש לי, וזה מרומם את נפשי. ואני חושבת שזה הדבר שאנחנו צריכים ללמוד לעשות. תוכנית, אני קוראת לזה תוכנית חילוץ, חיל חילוץ. חלץ את עצמך מהדכדוך, מהדאון, על ידי בהתחלה התנאה, כמו שמתניעים מכונית, להתחיל לעשות דברים קטנים שאתה דחית, שהזנחת, ולאט לאט תבנה תוכנית שהיא מתחברת לחזון שאולי פעם היה לך מי אתה רוצה להיות, מתחברת לדברים שהלהיבו אותך גם כילד, ותחזיר לעצמך את התשוקה, את תשוקת החיים, למרות שהחיים יכולים להיות לפעמים קשים, ובוודאי מאתגרים, ובטוח לא נותנים לך בדיוק את מה שאתה רוצה. א', תודה על זה שהזכרת שאני מצאתי את הייעוד שלי, רדיו וחינוך, אבל אני בא גם מתוך שכול. על זה אנחנו לא נדבר כרגע, כי זה לא הנושא של התוכנית, אבל זה משהו שנתן לי את הבוסט לרוץ קדימה, ולעשות את הדברים שאני עושה. למה אמרתי אובדנות, למרות שאני יודע שהפרק שלך הוא אובדנים? אובדנים לא פעם מביאים לאובדנות, וזה אותי נורא מטריד. נורא מטריד, אני קורא על זה המון, אני שומע על זה המון, לאו דווקא ברדיו, אלא גם במסגרות הציבוריות שאני מסתובב בהן. וכשאני שואל לפעמים, למה זה נעשה? אין תשובה. כי מי שעשה את זה, או אם לא השאיר מכתב, השאיר פצע פעור, השאיר מין עמימות, אבל הכאב,
עכשיו אני שואל, אנשים שאנחנו יודעים שהם, אני קורא לזה עם אופציה לעשות את זה, כן? האם אפשר לתקן אותם? האם אפשר להיכנס לקופסה השחורה שלהם, כמו שאת הגדרת את המושג הזה, קופסה שחורה, ולהגיד, חבר'ה, בואו רגע נסובב, בואו רגע נתקן, בואו נוציא אתכם מהמקום הזה. אני הייתי מת לעזור לאנשים כאלה, ואני לא איש מקצוע, אני לא יודע לעשות את זה, אבל אני מכיר כאלה שעשו את זה, וזה, הכאב הוא עצום. כן. אתה יודע, תוך כדי זה שאתה מדבר, אני נזכרת בבחור צעיר שלפני שנים בא אליי לטיפול, ולא משנה מה אמרתי. הוא נשאר באותו מקום של שום דבר לא יעבוד, של ויתור. ואני זוכרת את הרגע שבו החלטתי שאני יותר לא אגיד כלום. אני רק אמשיך להקשיב לו. וזה היה רגע מאוד, מאוד מעניין, כי אז הוא נפתח הרבה יותר. אנשים כאלה אומרים, סליחה שעצרתי, זה כשהייאוש נעשה נוח. כן, אבל אז אמרתי לו, בעצם, לאן אתה רוצה להוביל את זה? ומסתבר שהיה לו חלום לחיות בחווה. הוא נסע לאוסטרליה, ומשם הוא כתב לי. כן. הוא מצא את מקומו בחווה באוסטרליה. עכשיו, העניין הוא, איך אדם, אם אדם יש לו את הרגע שהוא מוצא את התשובה. התשובה יכולה להיות לא משהו שמישהו אומר לו. לפעמים היא יכולה להיות בתוך ספר שאתה קורא. דמות מסוימת, או בסרט. משהו שמעורר אותך ואתה אומר, כזה, זה הדבר שנותן לי, מחבר אותי לציפור הנפש שלי. כי מה שחסר לנו הרבה פעמים בחיים, שאנחנו מתנהגים על פי ציפיות של אחרים. אנחנו חיים של אחרים. רוצים שאני אלמד להיות רופא, שאני אלמד הייטק, רוצים שאני אתחתן ככה, וזה לא אני. אני רוצה בכלל להיות משהו אחר. אני רוצה אולי להיות הומלס. לא יודעת. אז הדבר הזה, הלחץ החברתי, הוא הורג אנשים. כיוון שהפחד למרוד בלחץ החברתי, הוא פחד רציני מאוד. אז אנשים מפחדים, אז הם תקועים בין החלומות שהם לא יגיעו אליהם, לבין הלחץ החברתי שיושב להם על הצוואר. עד שהם אולי פוגשים באדם שמבין משהו, במקרה. זה לא חייב להיות מטפל דרך אגב. עד שהם פוגשים את זה באיזה טריגר מסוים, שמראה להם שזה כן קיים. אבל זה לא קיים בצורה הקונבנציונלית. זה קיים שם, מעבר לקשת בענן, כן? אבל זה כן קיים. צריך אומץ בשביל לחיות. אומץ זה מצרך נדיר. כי את האומץ אתה צריך לגייס מבפנים. הוא לא יושב על העצים, לא כותבים אותו. לא נותנים לך אותו. אומץ זה אומר שאתה מת מפחד, אבל אתה מתגבר. ואתה עושה משהו נגד הטבע הפחדני שלך. זה בריאות נפש. אתה הולך נגד עצמך בעצם, נגד הטבע. אבל אתה מתעלה. ואז אתה מגלה את טעם החיים. כי אתה מבסוט. כי אתה עולה דרגה. אז אין כאן איזה נוסחה. אני הזכרתי בבחור הזה, כי זה כל כך ריגש אותי, אז המפגש בינינו, שדווקא עזרתי לו כשחשבתי שאני לא עזרתי. תשמעי, את אומרת דברים, ואצלי הגלגלים במוח רצו הרבה אחורה. המשפט הזה צריך אומץ לחיות ולהתגבר על פחדים. כן, אני הייתי פעם במדים ועשיתי דברים שאנשים נורמליים לא עושים ביום יום, כן. והתגברתי. אבל אני יכול להגיד שזה השאיר אותי בן אדם. זה השאיר אותי בן אדם רגיש, בן אדם אוהב, בן אדם שגם יודע להזיל דמעה כשצריך, ולפעמים כשלא צריך, כן? הרגש אצלי הוא מאוד מאוד חזק. ומה שאני עושה היום, כשאני עובד עם ילדים, אני רואה אותם. אני לא רק מחנך שלהם, אני רואה אותם, אני מרגיש אותם. וכשילד בא אליי ואומר לי, המורה בני, תודה. אני יודע שזה בא מבפנים, ולא בשביל לרצות אותי, כי ילד בכיתה ו' לא צריך לרצות את המורה שלו.
נורא פשוט. אני אומר, לעמוד בפחדים האלה, להתגבר עליהם, ועדיין להישאר בן אדם. אני עושה עוד את נחתה מוזיקלית אחת, ואנחנו נלך ככה לקראת הסוף, כי השעה שלנו, את יודעת, נעלמת לנו בלי לשים לב. ראית את הירח השבוע? לא ראית? לא. לא. הנה, אני אתן לך עכשיו שיר על ירח. שיהיה. קודם היה ירח על כידון הברוש, עכשיו ירח אחר. וזיכרוני הראשון עם יופייך אינו מטעה אותי, משליך גיטרה ואבי עליי צורח, ואמי אומרת זה החוטא שלי, ולוקחת אותי לטיול מנחם מול ירח. וזיכרוני השני עם עינייך אינן מטעות אותי, עוזב את הבית אל סיכוני הזמן, כששאלתי אותך האם תהי לי לעולמים, ענית תביט לירח, שם יש כבר אדם. ואחרי שנה שכרנו חדר מול ירח, מתחיל לנגן בבר קודר ברחוב המסגר, והם צרחו תורידו תנמוך עם הטוקסידו, ורק אחד אמר ילד ילד, או תוריד את הירח בשבילה. הייתה תקופה כזו כשהאושר בא בזעם, צחקנו מהכל, שרפנו את מה שבא ליד, לא נשאר לנו אלא לחבק את הצער, להגיד אתמול היה טוב ויהיה גם מחר. אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, ויהיה גם מחר. אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, ויהיה גם מחר. קשה לי להתרכז כי יופייך עוד מהמם אותי, קשה להגיד חבל או לומר אולי, במקום זה אני רוקד וצועק לירח ומאשים את העולם. אני אשיר את שלמה ארצי ברקע, ככה ברקע נמוך נמוך, כי אנחנו עוד רגע מסיימים את התוכנית שלנו. אני רוצה באמת בקצרה, מה זה זוגיות מודרנית? אבל ממש בקצרה. טוב, המשפט הראשון הוא קצת אירוני, שאני אגיד. בזוגיות המודרנית, אמנם אנחנו ויתרנו על אלוהים, אבל הפכנו את בני הזוג שלנו לבעלי כוח של אלוהים, וזאת הבעיה. כי הרומנטיזציה, האידיאליזציה של הזוגיות, שהיא נתנה כוח אדיר לבני הזוג שלנו להיות הספקים של האושר. זה האסון הגדול של הזוגיות, שהיא בעצם בנויה על חלומות, והמציאות לא מוצאת חן בעינינו, שבני אדם הם בני אדם, הם ממש לא אלוהים. האדם דווקא הדתי יודע את ההבדל בין אלוהים לבין הבן זוג, אז אין לו את הבעיה הזאת, יש להם בעיות אחרות. עכשיו, תראה, יש לכאורה הרבה יותר חופש, נגישות,
ערכים חדשים של שוויון, שנשים וגברים עושים קריירות, מותר, הכל יותר פתוח, אבל הנגישות הזאת היא גם יוצרת גם השוואות, יוצרת מאבקי כוח, יוצרת בעיות חדשות, כי גברים מפחדים קצת מנשים חזקות, אני אומרת את זה בעדינות, נשים חזקות, הם גם אלה פגיעים ואלה פגיעים, אבל הכל בסטריאוטיפים, אז הן מפחדות שהגבר יפחד מהם, אז כל אחד קצת לא יודע איך לספק את השני, שהוא לא יברח ממנו או לא יתפרץ עליו. אני רואה דברים קשים בחדר הטיפול, מה אנשים אומרים אחד לשני. וזה מחייב אותנו, זה מחייב אותנו להיות אנשים מאוד אינטליגנטים, כדי לדעת אפילו דבר קטן, איך לדבר. אני בספר מציינת כלי תקשורתי שאני קוראת לו גלישה על גלים. גלישה על גלים, זאת אומרת, תגלוש עם האדם, תבין מה הוא אומר, לפני שאתה רץ ומתנפץ לתוך הגל, וכבר מראה לו כמה הוא טיפש. זה דבר קטן, אבל זה דבר שהוא מעורר אמון. כלומר, זה יכול להצליח אם אנחנו קצת יותר מודעים לרגישויות שיש לנו אחד כלפי השני, ולא עולים על כל המוקשים בבת אחת, ובאים עם נקמנות. ואני אסיים את הקטע הזה ואומר, אתמול הייתי עדה לבחורה, שכל מה שעניין אותה, זה איך לנקום בבן הזוג שלה, שהיא חשבה שהוא פלירטט. והנקמנות הזאת, אני עצרתי את זה. אמרתי לה, זה, את פה. אמרנו, שמענו, נפגענו, אמרנו, את פה, לא מעבר. לא ללכת להרי החושך. אחר כך קיבלתי ממנה הודעה שהיא מאוד התאכזבה ממני. אוקיי. כן, טוב. כן. אבל כתבתי לה שעמדתי לאבד את הפרטנר שלה, והחזרתי אותו לחדר הטיפול, כי לא הרשיתי את הנקמנות הזאת. דוקטור רבקה נרדי, תקשיבי. אני אמרתי קודם שלא לשידור, ואני אומר עכשיו שכן לשידור. אני יכול להקשיב לך שעות, כי ההבדל בינך הוא בין אחרים שהקשבתי, וסליחה על המילה אולי גסה. כל מיני אנשים ישבו פה ופרצצו לי תורות, שאני לא יודע מאיפה הם הביאו אותם, שכשמדברים, אתה יודעת, הגלגלים עובדים, ואתה אומר, רגע, אני יכול לעשות את זה, לא יכול לעשות את זה. זה כן אמיתי, זה לא אמיתי, זה כן אפשרי, זה לא אפשרי. כל מה שאמרת עד לרגע זה, הכל אפשרי. זאת אומרת, אם הבן אדם מחליט לפתוח את הקופסה השחורה שלו, ואהבתי את ההגדרה, הקופסה שחורה, כי אנחנו כולנו מטוסים באיזשהו מקום, ואנחנו טסים כל יום, כל שעה, כל רגע. אני בדרך כלל בסיום תוכנית שואל שתי שאלות זהות, כל אורח שלי, ואני אשאל גם אותך. אחת קצרה, אחת טיפה ליותר ארוכה, כי ממש אנחנו בסוף. אם אני צריך לקחת את דוקטור רבקה נרדי, עם כל מה שאת עושה, יוצרת, עושה, שדרנית, שידרת בתחנות אחרות, אולי גם פה, פסיכולוגית, מטפלת. לא פסיכולוגית, מטפלת אישית בזוגית, פסיכותרפיסטית. פסיכותרפיסטית, כן. מטפלת אישית בזוגית, ותגדירי את זה איך שאת רוצה, והכל מתקבל. כן. ואני צריך לתמצת אותך במילה אחת. אז אני אגיד, דוקטור רבקה נרדי, היא? מילה אחת. קשה. מתבוננת על החיים. ואני הייתי נותן לך מילה שקוראים לה כוח. מה זה? כוח. יש בך כוח מגנטי. אני יושב, מסתכל עלייך כבר עוד רגע 60 דקות. ולא יכול להוריד את העיניים. לא בגלל המראה. את אישה מאוד נאה, אישך יושב פה לידך. יש בך בעיניים משהו ממגנט ומהפנט, וזה לא יעזור. זה יש את זה או אין את זה. שאלה שנייה. אחרי שאמרנו שאת מתבוננת, אז ממש בדקה. מה את רוצה להיות? שתהיי גדולה? למרות שאת גדולה, אבל יותר גדולה. אני רוצה את אותו דבר שרציתי גם כשהייתי ילדה, לעשות טוב. באמת, אני רוצה לעשות טוב. אני רוצה לעשות טוב עוד יותר. ובעיקר אני רוצה שיהיה לי עוד יותר אומץ.
אני רוצה להיות עוד יותר אמיצה עם החיים. אלה שני הדברים. את יודעת מה? אני אלך איתך. אז הנה, זה מסיים לנו. תודה רבה. את התוכנית. תודה רבה על כל המילים החמות שלך, שגם הוציאו ממני את הכי טוב שלי. תודה רבה. תודה לך שבאת, ותודה להמשך שלקח אותך כאן. כן, כן. זהו זה חברים, התוכנית הזאת הגיעה לסיומה. לצערי, יש לי עוד המון שאלות לשאול, יש פה ספר נהדר, אבל לי היה חשוב לדבר עם רבקה, ולהבין מי זאת רבקה נרדי. אז ככה, אנחנו מקווים שבאמת רבקה ובעלך ניאותו לבוא לשדר כאן אחת לשבועיים, אנחנו נבנה את זה. הולכת להיות אחלה תוכנית, אחלה נושאים, יהיה לכם עם מי לדבר ועל מה לדבר. ואתם על הכבישים, סעו בזהירות, זה על שפת המים, סעו בזהירות. ואתם שמאזינים בבית, מיד אחריי נילי לייבוביץ', שיחות בשישי. יאללה, נתראה פה בשבוע הבא, בחדר הזה, בתדר הזה. אני עוד לא יודע עם מי, אבל מי שיבוא יהיה טוב. להתראות, שבת שלום, ביי ביי. עבד בדואר, היה מחלק את המכתבים, קיבל אפילו תואר. יום אחד פקח הבחין שאסף גם מכתבים, והג'וב מיד פוטר, כי יש סוף לכל דבר. אני שואל, אתם עונים, האם זה פייר? אתם לא יודעים. החדשות. כל ישראל מירושלים, שלום רב. עכשיו 11, כאן גילי תמיר. המחוז הדרומי של המשטרה הונחה להיערך לאפשרות שיוחזרו הערב 2 חטופים חללים. כך מוסר